הסיפור של עמונה. עמונה הוקמה לפני 17 שנה על ידי קבוצת סטודנטים חלוציים על הר טרשים שומם. בסיוע ממשלתי התפתחה עמונה ליישוב בין 40 משפחות וכ-200 ילדים. תושביה עוסקים בחקלאות, בחינוך ובמקצועות חופשיים. הבלגן המשפטי הנוכחי התחיל ב-2008, כשארגון יש דין וכמה ערבים מהסביבה עתרו לבג"ץ נגד מדינת ישראל בדרישה להרוס את עמונה. הסיבה, זכויות שיש לערבים ב10 חלקות שנמצאות בעמונה ובסביבתה. בעידוד המדינה רכשו התושבים אדמות רבות ביישוב במטרה לפתור את המחלוקת בדרכי שלום. אז הנה המצב היום. העתירה נוגעת ל10 חלקות, 6 מתוכן נמצאות בכלל מחוץ ליישוב. עוד 2 נמצאות ביישוב, אך הן ריקות, ואין מי שמונע מהערבים את השימוש בהן. הבעיה מתמקדת בשתי חלקות בתוך היישוב, שעליהן מוסדות לימוד ובתי מגורים. בחלקות האלו יש גם לערבים וגם ליהודים זכויות. בחלקה אחת מחזיקים התושבים שטח הגדול פי 3 משל הערבים. בחלקה השנייה הם מחזיקים בשטח הגדול פי 9. העניין הוא שמכיוון שלא נעשתה חלוקה רשמית בשטח, הרי שהעותרים הערבים ותושבי עמונה הם למעשה שותפים שצריכים לחלק ביניהם את השטח. ההצעה של תושבי עמונה היא, במקום להרוס את היישוב כולו, פשוט לפרק את השותפות, כך שהם יקבלו את השטח שהבתים והגנים בנויים עליו, ואילו הערבים יקבלו את חלקם בשאר השטח. בעמונה חיים אנשים שאוהבים את הארץ ומחפשים לחיות בשלום עם שכניהם, והפתרון המוצע הוא הגיוני, חלוצי וציוני. השאלה שנשארת פתוחה היא האם הסיפור הזה ייפתר בדרכי שלום, או שהרשויות יעדיפו פתרון של הרס וחורבן.